ברית כרותה לשפתיים. הוא אמר, הבן שלה אמר, ככה היא סיפרה לי האמא, שהוא אמר שאם צריך לפגוע נוטט בנגמה שלהם, שיפגע בו קודם. וזה מה שקרה, הוא קיבל את הנוטט עליו. ברית כרותה לשפתיים. כשאתה אומר מר לי, אומר הזוהר הקדוש 400 מלאכים למעלה בשמה אומרים אמן. כשאתם אומרים המצב הכלכלי קשה, 400 מלאכים אומרים אמן, חס ושלום. המזל שלי סגור, תקשיבי טוב בת ישראל. תקשיבי טוב בת ישראל, בחיים שלך את לא אומרת את המשפט המזל שלי סגור. סגרת אותו עכשיו, עכשיו. המזל שלי סגור אתה אומר? בזמן האחרון לא הולך לי. סליחה על הביטוי, סליחה על הביטוי. אני לא כועס בגלל טיפשות, אני כועס בגלל כפיות טובה. בזמן האחרון לא הולך לי. אתה יודע מה זה אומר? לפני כן הלך לו אש, מזכורות, תח, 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 תח. הקדוש ברוך הוא החליט לעצור לו קצת. אתה נושם ואתה אומר לא הולך לי? יש לך חמצן? לא, נכון? יש רב אחד, לא משנה לי זה. בא אליו מישהו, אומר לו, יש לך חמצן? אומר לו, לא, כבוד הרב. הוא פחד, שלא יקלל אותו עכשיו. אומר לו, יש לך חמצן? הוא רב קצת, אתה יודע, קשוח כזה, לא? הוא רב צדיק, מתוק, אבל הוא כאילו, כשבא אליו בן אדם בתלונות, הוא בא אליו, אני, בהפוך על הפוך. אומר לו, לא, אני חמצן. אז מה אתה אומר לו, הולך לי? מה אתה אומר המזל שלי סגור? מה אתה אומר לו, המצב קשה? מה אתה אומר המצב הכלכלי קשה? אני לא מרשה לכם. אני לא מרשה לכם להגיד בחיים מילה קשה על המצב שלכם, על המצב הכלכלי ועל המצב הבריאותי. בחיים שלך אל תגיד, כי אתה סוגר את המזל. הקדוש ברוך הוא אומר, אמן, כן, יהי רצון.